לחזור למה שקורה כאן, הרב ברלנד, שחשוד בשורה של עבירות מין ונמלט לחו"ל לפני 3 שנים, נאלץ לחזור היום לישראל בצו הסגרה. המתינו לו בנתב"ג מאות מחסידיו וגם חוקרי המשטרה. הדיווח של עופר חדד ומשה נוסבאום. הנה הרבי שלנו. הנה הרב נכנס כך הסתיים הבוקר מסע חובק עולם של 3 שנים ו4 חודשים, מסע הבריחה של הרב אליעזר ברלנד מאימת החקירה בישראל. הרב נשק את הרצפה, אבא. תשמור על הרב שלנו, אבא. הרב השנוי במחלוקת הוסגר מדרום אפריקה לישראל. בנמל התעופה בן גוריון הוא נעצר, נחקר, הוא עובר למרכז הרפואי של שירות בתי הסוהר בח'לן ניצן, שם כבר הוארך מעצרו ב3 ימים. כך זה נראה ונשמע בטיסה הלילה מדרום אפריקה לישראל. המראות האלה ליוו את הרב ברלנד לכל אורך מסע הבריחה שלו. מאות מחסידיו התייצבו לימינו בכל אחד מהמקומות שאליהם הגיע. הבוקר הגיעו כמה מאות מהם לנמל התעופה בן גוריון, קיוו לראות ולחזק אותו. לבקשת הרב, קבלת הפנים וליוויו למעצר עברו ללא הפרות סדר. הציבור היה רגוע, למרות הכאב, למרות התסכול, למרות 3.5 השנים הקשות האלה שעברנו. אליעזר ברלנד חשוד בשתי פרשיות. באחת מיוחסים לו מעשים מגונים והטרדות מיניות של 4 נשים שבאו לקבל הדרכה, עצה או ברכה. בפרשה אחרת הוא חשוד בתקיפה, בכך ששלח 2 מחסידיו להכות את בעלה של אחת המתלוננות נגדו. כל אישה נכנסת ל2 שניות, מקבלת ברכה והולכת. ונכנסת עם אבא שלה, עם אמא שלה, עם אח שלה, עם הדוד שלה, שמביאו אותה, ואף פעם לא אישה נכנסה לבד אליי. לא היה דבר כזה. היום כבר קרוב לגיל 80, אין לי כוח גברה, אין לי כלום, אין לי שייכות בדברים האלה בכלל. אני כבר מגיל 50, אין לי כוח גברה, אין לי כבר שום איחוד, לא עם אשתי ולא עם כל שני עם אישה זרה. דברים שאמר הרב ברלנד לגיא פלג כתבנו בריאיון מלפני פחות מ2 באמסטרדם, אלה גם עיקרית טיעוניה של פרקליטתו, עורכת הדין רחל תורן, היום. הרב, אני אוהב אותך, הרב.